לוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא, תברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן וצופה בשיעור הזה בבית, ונבורך כולנו בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. ככה, בקשת מזמיני ערב, כל השיעור הזה יהיה לרפואת גבריאל בן פנינה, שנמצא בטיפול נמרץ, מונשם ומורדם, איש מדהים ואהוב, אבא מקסים, שבעזרת השם יהיה לו רפואה וחיים, אמן ואמן. קהל קדוש, לוד. נושא שאני מרבה לדבר עליו הרבה, אבל תוכן שאני אולי מדי פעם נגעתי חתיכות קטנות וקטעים מסוימים בו. זה נושא שהוא אחד הנושאים הכי חשובים, בוא נגיד ככה, שאם יש כותרת לשיעור הזה, הכותרת, זה חייב כל ילד שאיבד הורים לשמוע את השיעור הזה. אבל לאו דווקא אנשים שאיבדו הורים, אלא גם אנשים שיושבים כאן הערב פה בלוד וצופים בבית, שהם ילדים להורים שעדיין חיים, או שהם חס ושלום, יום יבוא, אחרי 120 של ההורים, טבע העולם צריך להיות שילד קובר אבא. אז לא רק לילדים שיושבים כאן שקברו הורים או יקברו אחרי 120 של ההורים את ההורים, אלא בכלל, יש היום לדעת בשיעור הזה דבר חשוב. שאלה ששואלים אותה כל רבותינו, יש התאבות אחת בעולם, ושאני הכנתי את השיעור הזה, באמת באמת, השם יעיד עליי, לא ציפיתי, לא דמיינתי שיהיה פה רבי בנימין היקר מרמלה. זה איש שאני אוהב אותו אהבה גדולה, הרבה הרבה שנים, אולי כבר 8 שנים מגיע לשיעורים שלי. אני חושב שמעל שנה, אפילו יותר, לא פגשתי ולא ראיתי אותו. ואתם יודעים, הקדוש ברוך הוא תמיד מסדר, לפחות אצלי בחיים, הכל לא הולך קל, אבל בסוף הולך מה שצריך ללכת ולהיות. ושהכנתי את השיעור הזה, לא דמיינתי שבנימין הצדיק יהיה בשיעור שלי. כשאני הכנתי את השיעור הזה, הכנתי אותו כי נשאלת שאלה היום בהלך הרוח הבחוץ, נשאלת שאלה למה כל כך כולם נלחמים בהפסקת ילודה. אם תשים לב, בנימין האהוב שלי, יש הרבה שלטי חוצות על לא להביא יותר מדי ילדים. יש דיבור על זה ברדיו, להפסיק להביא הרבה ילדים. יש על זה דיבור כמעט היום בכל מקום. בארצות הברית יש שלט, תעצרו את הילודה. יותר מדי אנשים בעולם, אתם לא רואים שאי אפשר יותר לחיות, אין מספיק עבודה, אין מספיק אוכל, אין מספיק מצרכים, אין מספיק פקקים, אנשים מרחוב לרחוב לוקח להם כמה דקות, מעיר לעיר כמה שעות. כל העולם היום לצערי מדבר על זה בריש גלי, על הפסקת ילודה, על יש חבר כנסת מאיזה משהו של האלה של הערב רב, שהוא אמר שצריך להגביל את הילודה. צריך להגביל את הילודה. לא מזמן שלחו לי סרטון בטיק טוק, ממש, באמת, כאב לי הלב. בחורה צעירה, יושבת במיקרופון באיזה, לא יודע איך זה נקרא, ראיון, פודקאסט, שמות, לא יודע איך זה נקרא, שמות האלה. והיא אמרה, אני רוצה להסביר לכם כמה עדיף לכם לחיות בלי ילדים. מכירים את הסרטון הזה? כן? סרטון של בחורה צעירה, היא בעד שנחיה בלי להביא ילדים. לא רוצים ילדים. ואז היא מסבירה שכלכלית זה לא משתלם, שנפשית זה מעיק, הריון זה דבר שההורמונים משבשים את הנפש האדם, הנפש של אישה שהיא בהריון היא לא אותה נפש, היא לא נפש בריאה, היא נפש מבולבלת, יש אחר כך דיכאון לידה, כמה, לך תשלם היום צהרון ביוקר המחיה, לך תשלם על גנים, מטרנות, אין לך חיים, אין לך זמן לעצמך, אין לך... אתה מסתכל על זה, ואני אומר לעצמי בתור מי שיום יום יוצא לשיעורים, אומר לעצמי, מה, זה הלך הרוח היום? לא להביא ילדים? דסטין, זה מה שהיום רוצים בעולם, שנהיה אנשים אבל לא הורים? שלא נזכה להביא את ההמשך שלנו בחיים? אז אני היום בשיעור הזה אענה לכם על כמה דברים בעזרת השם. וכל זה ברשות המקום הקדוש הזה, וברשות הרב הצדיק, הרב חן המתוק, שוורקו המתוק, הרב חן וורקו המתוק, שבאמת באמת קיבל אותי בסבר פנים יפות. איש באמת, איש תם יושב אוהלים, איש באמת חן על פניו כשמו, חן הוא. ואני שומע את הלך רוח שיש בחוץ.
אני חי את הסביבה, אני חי את האנשים, אני משעה עד שעה מסוימת לומד ומשעה מסוימת אחר, כמה דקות, שעה, אני כבר בחוץ עוד פעם בנסיעות, ואני מקבל סרטונים, מקבל מה אנשים אומרים, מקבל למי עושים לייקים, מי נחשב היום מלך, את מי מעריצים כאן, את מי מריצים כאן, וכל מה שמריצים ומעריצים זה את כל מי שהקדוש ברוך הוא פשוט שונא, לפי המעשים שלו. הרי מצווה ראשונה בספר החינוך, בתרי"ג מצוות, מונה ספר החינוך מצווה ראשונה, פרו ורבו ומלאו את הארץ. זה מצווה ראשונה, אהוב שלי, בני, נכון? בני מרחובות, נכון. בני, זה מצווה ראשונה של העם היהודי, פרו ורבו ומלאו את הארץ. והם רוצים שנעשה הכל, רק לא ילדים, למה? אתם לא תאמינו לאיזה שיעור אנחנו נכנסים היום. קהל קדוש לוד, אני רוצה שתיכנסו רגע לראש החילוני הגמור, גמור לגמרי, של מה שהם טוענים. לא להביא ילדים, מה הם טוענים? ילדים, זה מטרד. סליחה שאני אומר את זה גם לאלה שצופים בבית, שלא ייפגעו, תשמעו עד הסוף את השיעור, ואני מאמין שמי שצריך ייפגע, ייפגע, ואנחנו היהודים המאמינים הטובים, רק נצא מכאן מחוזקים, בטח לא פגועים, כי כבר פגעו בנו מספיק הציונים. הם טוענים שילד זה מטרד, זה נכון. ילד זה לא איכות חיים, הם צודקים. עכשיו למה אני אומר שבנימין בא לי פה כפפה ליד? בנימין אהוב ליבי. בנימין הוא אחד מיני הרבה אנשים שאני מכיר, לצערי שאני מכיר כאלה, לצערי שיש כאלה בכלל, שאין להם ילדים והם מחכים לילדים כבר עשרות שנים. בנימין אהוב שלי כבר הרבה שנים מחכה לילד. 30 שנה. אהוב שלי, אני כל כך אוהב אותו. יש לי בשיעורים שלי אנשים שמחכים לילדים כמו אייל וליטל 22 שנה שהם אהובי ליבי, אני אוהב אותם אהבת נפש. בנימין אהוב שלי 30 שנה, יש לי שכן לידי בחור בשם ירון אופגנג שמחכה מעל 20 שנה לילדים. השם ייתן לכל מי שחסוך ילדים, השם ייתן לכם ישועה ורחמים ויפקוט אתכם לבנים ובנות צדיקות, בנים זכרים ובנות צדיקות עוד השנה, אמן ואמן. אבל אם נסתכל שנייה אחת, ילדים זה מטרד, הם טוענים, והם צודקים, ילדים זה מטרד. ברוך השם, ברוך השם יש לנו ילדים. ילדים זה לא פשוט, זה דאגות. עכשיו חס שלום, קורה מצב שמחר, חס שלום, מחר, קורה מצב שילד שלך נפל, נפלו לך החיים. ילד שלך נפגע, נפגעו לך כל החיים. אני לא צריך לחדש לכם פה מה שאתם כבר יודעים. אבא מוכן למות רק שלא ייפגע לי הבן שלי. אבא מוכן תוריד לי יד, רק שלא תיפגע לבן שלי הציפורן. אבא מוכן, אבא, תקבור אותי, רק אל תקבור את הבן שלי. הורים, זה עד הילדים. הורים למען הילדים מוכנים למות למענם. אז הם באים הרחוקים, ומה אומרים? ילדים זה מטרד. בגדול, אחי היקר, הם צודקים. זה מטרד. ואז באה מתונפת אחת, מנובלת אחת, לא מזרע ישראל, ואומרת שילדים זה הוצאה גדולה. בוא אני חשבן לכם את זה ב-20 שניות, בשורט, ביוטיוב. בסרטון טיק טוק מתונף, ויראלי. שהיום צהרון, זה מפה, קטנה, גן בעצמו. אומר, ילד בלבד היום זה 6,000 שקל בחודש. ילד קטן, 6,000. אומרת, כל המשכורת שלך היום, היא פונה לאנשים, כל המשכורת שלך לילד שלך. אז אין לך חיים. אז את עובדת, משועבדת לילד. אין לך חיים, אין לך זמת איכות עם בעלך. את לא יכולה לצאת, כבר את לא יכולה לטוס. כבר אין לך חיים. זהו. בשפה שלהם, דפקנו את עצמנו בחיים, נדפקנו. למה? כי הבאנו ילדים. זה הטענה שלהם. רבותיי, לוד האהובים שלי, יש להם הרבה טענות. שהרבה ילדים זה הרבה צרות, הרבה ילדים זה הרבה דאגות, הרבה ילדים זה הרבה הרבה הרבה. בקיצור, להביא ילדים זה דבר שלילי. זה הטענה שלהם. לא משתלם לך לא נפשית, לא כלכלית, לא פיזית. איך היא אמרה בסרטון? למה אני צריכה מהבוקר לקום מוקדם, בקושי לישון, לא להירדם, לא לנוח, והכל בשביל ילד שמחר אמור לעזוב אותי ולשכוח ממני שאני קיימת בכלל. בגדול, כשאתה שומע את זה, כל מה שהם אומרים מבחינה מעשית, ילד זה הוצאות, ילד זה מטרד, ילד זה דאגה, ילד זה אחריות, זה נכון. אבל זה לא נכון בכלל. זה לא נכון בכלל. ילד, זה ההפך הנכון ממה שהם אומרים. אבל שאלה איזה ילד. קהל קדוש לוד, יש דבר בעולם הזה שאנחנו מתאהבים לו בתור אנשים,
מתבגרים, בוגרים, מתאבים לילדים. תשאל כל אחד פה שהוא מתחתן, למה הוא מתחתן? כי הוא רוצה להביא ילדים. תשאל כל אחד שפה גודל, מה הוא רוצה להיות? אבא. תשאל כל אישה שנמצאת פה, מה היא רוצה להיות בחיים? אמא. תשאל כל ילדה קטנה, בת 3-4, איזה מתנה את רוצה? היא תגיד לך עגלה ובובה. אם ילד יגיד לך עגלה ובובה, אמא לה. שלח אותו לרון חולדאי. שמר, אחי. אם ילד יגיד, ילד שאבא בגיל 3 אני רוצה עגלה ובובה, אני סוגר אותו בארון בלי אפשרות לצאת כפרה. לא, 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 אני... אני אעשה שם ישמור. בגלל זה המדינה תומכת בארגוני הלהט"ב, כי הם לא יכולים להביא ילדים משלהם. כי חשמל בא רק משקע ותקע, מזכר ונוקבה, מכלי מקבל וכלי נותן. ושיש אותם, שזה אותו כלי, אז אי אפשר להביא המשך. שקע ושקע, תקע ותקע, לא מביאים ילדים, אבל שקע ותקע כן. לכן הם תומכים בהם, כי יש פה תמיכה גדולה בהפסקת ילודה. כן. אני אומר, תראו אותנו. אני שואל שאלה אחרי שכולם, פה נתתי לכם כביכול ראיות שהם צודקים, שילד זה הוצאה, ילד זה מטרד, ילד זה דאגה, ילד זה לוקח לך את הזמן, את האיכות, את הכסף, אפילו לפעמים גם מורס את השלום בית, כי יש הורים שעד הילדים שלי, ואם אוי ואבוי, כאילו עד הילדים, בצדק, עד הילדים, אוי ואבוי אם זה לא יד הילדים. ואז אני שואל שאלה, אז למה אנחנו בתור הורים כל כך רוצים ילדים? אם עכשיו הוכחתי לכם גם שיש מקום, יש אמת למה שהם אומרים, אבל האמת שלהם זה לא אמת נכונה. התורה הרי אומרת מצווה ראשונה, פרו ורבו ומלאו את הארץ. אז בעצם, אני רגע רוצה לקחת את כל מה שאמרתי עכשיו בהקדמה המיוחדת ברבע שעה שהתחלתי בשיעור, ואני רוצה שתסבירו לי, אם אתם מודעים לזה שילד זה הוצאות, ולד זה מטרד ודאגה, ולד זה לוקח את הזמן שלנו, של הזוגיות, של האיכות. ילד זה, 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 זה דאגות, והדאגות רק גודלות. עם כל שהוא גודל, גם הדאגות. עם כל שהוא גודל, גם ההוצאות. למחר, תשלם לו על תשלומים, על בתי ספר, על קופת חולים, על זה, על מה? חסר? לא חסר. אז אם כל העובדות האלה קיימות על בשרנו, בתור ילדים להורים, או בתור הורים לילדים שכבר עברו את זה וחוו, כמה הוצאות ומטרד זה בחיים, אז למה אנחנו כל כך מתאבים לילדים? אני מכיר הרבה אנשים שילדים זה לא שמחה אצלהם, מכילה. מכילה, אני לא רוצה. אני אצלי ילדים זה שמחה, השתבח שמו לעד, בן פורת יוסף. אצלי כל שנייה ושנייה שאני נושם, אני נושם שמחה מהילדים שלי. אבל יש הרבה אנשים ש... אתם לא שומעים את מה שאני שומע. אני יוצא משיעורים שלי ואני שומע שילדים זה לא שמחה גדולה היום. אנשים באים ואומרים לי שאני לא שמח מהילדים שלי. לא בדור הזה. לא בדור הזה, פעם כן היה שמחה. נכון, בנימין, נכון, פעם הייתה שמחה. מרן החפץ חיים כותב, שדור שבא בו משיח, ילדים זה לא שמחה גדולה. אולי שמחה שהם נולדים, אבל לא שמחה שהם גודלים. למה אומר מרן החפץ חיים? כי כשהם גדלים ילד עקום, אי אפשר לשמוח בו. אי אפשר לשמוח בילד עקום. אדם לא יכול ליהנות מעץ פרי שהוא רקוב. הוא רקוב. מה תהנה? מאיזה פרי? אבל אם העץ גודל, גודל ישר, והפירות איכותיים, אתה תהנה מהפירות. אבל אם הפירות רקובים, מה תאכל? רקב? תולעים? לא אוכלים תולעים. מרן החפץ חיים כותב, דור שבא בו משיח, שמחה מילדים תהיה שמחה כמעט שהיא ממש נדירה. למה? כי הילדים גודלים, יהיו עקומים לפני ביד משיח. כתוב את זה, חוץ פייסגה, נערים פני זקנים ילבינו, נער יעליב זקן, בן קם באביב, בת באימה, קלה בחמותה. אתה רואה שצעירים, ילדים, פוגעים במבוגרים. באיזה מבוגרים? בהורים שלהם. דם מדמם. שורש משורשם. אז אני פה, לא חס שלום, לא בא לשכנע אתכם שהם צודקים. רק אני שואל אתכם שאלה אחת. אם אנחנו יודעים את הראיות הקיימות, למה אנחנו מתאבים לילדים? למה יש לנו כל כך התאבות להביא ילדים? למה כל גבר שיושב פה רוצה להיות אבא? כל אישה שנמצאת שם רוצה להיות אימא? כי מה? ימשיך את השולשלת, נו, כי אנחנו מצווים, אומר בנימין, כן, מה צדיק שלי? אנחנו אוהבים להעניק. מצוין אהוב שלי, אתה אומר דבר, אנחנו אינטרסנטים, אתה אומר. אנחנו אוהבים להעניק, רוצים להעניק למישהו. זה גם אינטרס. למה? לא נכון. גמרא בבא בתרא אומרת שיש שמחה לאדם שמעניק. זאת אומרת,
האדם שנותן, יש לו שמחה בנתינה שלו. נכון, בלי לרצון לקבל חזרה. אמת, אמת, יפה, יפה, תשובה יפה. איך קוראים לך? שמעון. שמעון, תשובה יפה, כן, אורך שלי. אני אומר, גם בני זוג שהם ביחד, בעל ואישה, כמה שבאמת יהיה ביניהם את ההבנה... הם רוצים משהו משותף. באיזה שלב זה חסר, ואתה מרגיש שזה חלק מהחיים, זה חלק ממך, זה כאילו... כן, אבל אני יושב עם... איך קוראים לך צדיק? אברהם, אני יושב בהרבה זוגות, שאומרים לי שמאז שיש ילדים, יש לנו פחות זמן איכות חיים לביחד. פחות אפשר לצאת לטייל, פחות אפשר, פחות, פחות, פחות. הילדים לקחו לנו הרבה מהכוחות הנפשיים והזמן שלנו. לא שהם מצטערים. העומק של האהבה שהם נותנים לך, שיש לך איזה תכלית שאתה קם בבוקר... או, זה שיש לך ילד טוב שבסופו של דבר הוא ילד שמכבד אותך ומעריך אותך, ומחזיר לך לא מה שאתה נתת לו, אלא מחזיר לך כבוד. זה נכון, אתה צודק. אבל למה יש התאבות? אם נשאר להגיד לך, בוא תשלם על איזה משהו אחר 6,000 בחודש, ותשען עכשיו בגלל המשהו אחר הזה, לא ילד. תשען עכשיו פחות חצי זמן מה שאתה ישן. ותצטרך לחתום מקופת חולים לקופת חולים ולקח אותו כל בוקר. ואני אומר לך, ואתה צריך לשלם על זה. אתה לא תהיה מוכן. אבל אם זה הילד שלך, אתה מוכן. אם זה אתה מוכן. אמת? כל דבר בעולם שאני אתן לך עכשיו שתעשה את הפעולות, שאתה עושה עם ילד, ואתה צריך לשלם על הפעולות הזה, כי אתה תגיד לי, מה פתאום? אם אני משרת את הילד הזה, הוא צריך לשלם לי. לא ילד. משרת עכשיו מישהו לוקח אותו לקופת חולים, לבית ספר, לגן, מאכיל אותו, קונה לו בגדים. מה, אני גם קונה לו, גם, כאילו, הוא צריך לשלם לי, לא אני, לא. פה אתה עושה את כל זה ואתה משלם עליו. ואתה עוד מתאבל לזה. מה ההיגיון בזה? יש היגיון בזה? אנחנו עכשיו רוצים לדבר רגע, לפני שנכנסים לעומק הגמרא. שיעור היגיון. מה ההיגיון בזה? ממלא לך את הרקנות. יש אנשים שממלאים את הרקנות דברים אחרים. הבנתם את השאלה של ילוד? בני, הבנת את השאלה שלי? למה אנחנו כל כך מתאבים לילדים? למה נפש האנשים בעולם רוצים להיות הורים? נו, ודור ההמשך שלנו, ו... נו, יש לך דור המשך ומה? לא, אני לא עכשיו, אתם רואים, אתם תופסים עכשיו את החכה לא נכונה. אמרתי, צאו רגע מהתורה. בוא ניכנס לראש שלהם, בוא ניכנס עכשיו לחיים שלנו. למה אני אמור להתאבות למשהו שמשעבד אותי? בסדר, טבע האדם. עושה לך טוב. אני מקבל את התשובות האלה, חס שלום, אני לא... אני שומע, אני... פשוט אני לא מקבל את התשובה של התורה. איך קוראים לך? האוף שלי, אתה היית... אתה כמעט בול בתשובה, אתה בתשובה, שתבין את זה. אהבה שתויה בדבר. אתה אומר, אני עכשיו רוצה שהוא יטפל בי אחרי שטיפלתי בו. יפה, אנחנו מאוד קרובים, אנחנו בתשובה. מה עוד התשובה? אל תשליכן את זה, אני רוצה להגיד לכם משהו לא בקטרוג. יש הרבה אנשים שההורים שלהם נתנו להם את החיים, גידלו אותם, עשו למענם, ובגיל זקנה זרקו את ההורים לאלף עזאזל. לבתי אבות, לפיליפינים ואוקראינים שישמרו עליהם, ואפילו יותר גרוע מזה. יש סרטונים מחרידים של אנשים שמכים את ההורים שלהם, זורקים אותם ממקומות מבודדים, בקושי מבקרים אותם. אמת, אמת. טוב. אמת, אמת צדיק שלי, אמת, אמת, אמת האוף שלי. איך ילד כזה ויגדל ו... ראית כמה סרטונים, אתה רואה איך היא תופסת אותו, מדליק אותו. מזעזע, מחריד. הילד הזה גודל. קהל קדוש, לאחר 20 דקות איתכם, שזה עברנו רק שליש שיעור, אתם תסבלו אותי עוד שני שלישים, אני אגיד לכם לפי התורה, לפי מורנו ורבנו הקדוש, בעל קו הישר, למה כל יהודי מתאבה לילודה וילדים? גם גוי. אבל גויים מסתפקים בשניים, שלושה. תראה את הגויים בתל אביב, ילד ושש כלבים, ילד וארבע חתולים. כן. אתם תסתכלו על העם היהודי כעם שתהיו גאים בו שאתם חלק ממנו. במיוחד העדה הקדושה, העדה האתיופית פה. זה עדה שגרו ב... שלא היה להם מה לאכול ולשתות, ומכלום הביאו 12, 13, 14 ילדים, והיה להם משפחות מלאות בידיים מלאות. כל יהודי ויהודי. היינו בגולה בין הגויים, בקושי מתפרנסים, עדיין מין עובדים עבדים,
אבל לא פחדנו אף פעם להביא 16-18 ילדים. לא עלינו, לא עלינו. רק שלשום הייתה הלוויה של אימא. אימא ל-12, 12 ילדים. הרבנית, כן. קהל קדוש, קו הישר. מביא קו הישר. על הגמרא בסנהדרין, עין תת עמוד בית. אמר ריש לקיש, כל המלמד את בן חברו תורה, מעלה אליו הכתוב כאילו עשהו, שנאמר ואת הנפש אשר עשו בחרן. רבי אליעזר אומר, שומרים פה אלעזר, כאילו עשהן לדברי תורה שנאמר, ושמרתם מדברי הברית הזאת ועשיתם אותם. רבא אמר, כאילו עשהה לעצמו, עשהו לעצמו, שנאמר ועשיתם אותם, אל תקרי אותם, אלא אתם. אומר קו הישר על הגמרא המתוקה הזו פה בפירושים המתוקים האלה. אומר למה אבא רוצה ילדים? למה באמת בפנים, הרי מה זה מודע? מודע זה מה שאני מודע. תת מודע זה מה שיושב לי בתת מודע שאני לא מודע. מה יש לכל אחד ואחד כאן שכל כך מתאבל לילדים? אומר קו הישר, כל יהודי מתאבל לריבוי ולבכלל ילדים. כדי שיהיה מי שיתקן את מעשיו, או את דבריו אשר לא הספיק לעשות בחייו. למה אנחנו באמת רוצים ילדים? כי אנחנו לא אנשים מושלמים. כי אנחנו אנשים חסרים, שעדיין חוטאים ופוגמים. ובתת מודע שלנו, של כל יהודי כפרה עליך, וואי וואי וואי, קובי, קובי. בוא תנשיקה, בוא אליי. אתה לא תיכנס לפה בלי נשיקה וחיבוק, בוא לפה, בוא. קובי בן דוד, זה אהבת ליבי, זה אהבת חיי, קובי בן דוד. החיים שלי אתה. הייתי קם עוד... חניה פה. החיים שלי, שב לידי. הנה, שב פה לידי. קובי, קרין פה? קובי, שב פה מולי. אתה לבד או... לבד. וואי, התירה לך לצד מהבית ככה? אה? וואי, איזה רונן לך. כפר עליו, קובי. כל מה שאתם אומרים, הערימה של הבשר הזה, זה הכל לב, כפר עליו. אנחנו עוד חודש, 11 חודש של חבר משותף שלנו, שקובי הכיר לי אותו. אברהם בננו. איש החסד מלוד. אך, זה אחד הרגעים הכי קשים בחיים שלי. זה אחד הרגעים הכי קשים בחיים שלי. אני הייתי לצערי בהרבה הלוויות. ברוך השם זכיתי לא פעם אחת להספיד אנשים טובים, ללוות אנשים לחלקה, לבית האחרון שלהם בעולם הזה. הלוויה כזאת קשה רחמי שמיים עוד עמדתי לרגליים, זה הלוויה של אברהם בננו. זה השמחה הכי גדולה בחיים שלי. מה נשאר לנו בכדור הזה אנחנו? ימי שנותינו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה. איך לא נסתכל על זה כבר, את החצי עברנו קובי. אני אומר בחצי שעברנו הכרנו בן אדם, שהלוואי והיו עוד כמה בני אדמים כאלה. חסרים אנשים טובים בעולם. קובי, אני אוהב אותך, אהבה גדולה בחיים שלי. אתה יודע איך שימחת את לבבי שראית אותך עכשיו. ממש ככה, אי אפשר להסתיר אהבה. דע לך, אפשר להסתיר הרבה דברים. אהבה אי אפשר להסתיר, אהבה בן אדם מרגיש. אהבה שאתה אוהב מישהו, מרגיש שאתה אוהב אותו. אישה יכולה להגיד לבעלה, אין... הוא מרגיש למה היא נמצאת איתו. גבר יודע למה אישה נמצאת איתו. רגש אי אפשר להסתיר. אפשר לשקר, לחרטט, להגיד... אבל אהבה אי אפשר לשקר. אז למה בעצם הורה כל כך רוצה להיות הורה? למה? כי הילדים זה מה שמתקנים את ההורים. תזכרו דבר אחד. אנחנו לא שלמים. אנחנו לא מושלמים, הרב חן. אנחנו לא מושלמים. אבל אנחנו יכולים לזכות לשלמות בחיים רק על ידי תיקונים. ותיקונים אחרי שנפטרים, מי עושים? הקרובים. מי הכי יכולים לתקן את ההורים?
הילדים. לכן בנפש של האדם, בבפנים של האדם, הוא כל כך רוצה להביא ילדים. למה? כי רק הם יכולים להעלות אותו, להגדיל אותו, ולתקן אותו, ולהשלים אותו. זה אומר קו הישר. זה, יש בזה, כמו שאמר פה הצדיק, יש בזה איזשהו אינטרס. איזה אינטרס? גמרא בקידושין, למד א', אומרת הגמרא, גדול כיבודם במותם יותר מבחייהם. גדול מי שמכבד הוריו במיטתו יותר מאשר בחייו. למה? בחייו זה דבר גדול. אבל בחייו אתה יכול להסתיר ממנו. במותו אתה לא יכול להסתיר ממנו. אבא רואה הכל. אבא מקבל שכר על פי מעשה הילדים שלו. עשו טוב? טוב, מתיר. עשה רע? אתה מערה להורים שלך, אתה עושה רע להורים שלך. לכן הורים כל כך רוצים להביא ילדים. לכן הם מוכנים להשקיע 70 שנה בעולם הזה. 80 שנה של מטרד. 80 שנה של חוסר שינה. 80 שנה של השקעה. שתביא אותי לשלמות שלי של הנשמה. איך? קודם כל, אבא נפטר, מה עושים ישר? התגדל והתקדש שמי רבה. מה עושים? לעילוי נשמת. מביאים רבנים, מביאים עוד. לא מביאים זמרים בשנה. למה? כי זמרים לא יעלו את הנשמה של אבא שלך. לא עושים חפלות בשנה. למה? חפלות לא יזכו את הנשמה של אבא שלך. לא עושים עכשיו איזשהו לא יודע מה בשנה. כל מיני... לא! זה לא יעלה. מה עושים בשנה? כל השנה. במה תרודים הילדים? בקדישים, בתפילות, בלימוד תורה, בזיכוי הרבים. למה? כי זה מה שמעלה את הנשמה של ההורים. לרגע הזה מחכה האבא 120 שנה. למה? כדי שהילדים שלו ישלימו לו את כל מה שחסר לו. אומר רשב"י, אומר הזוהר הקדוש, גם אחרי שנה של ההורים, כל מצווה ומצווה שעושה, כל רגע ורגע שחי ועושה, כל מעשה ומעשה שעושה, מעלה את נשמת הוריו. לכן יש התאבות להורים להביא ילדים. כי רק אתם, אנחנו הילדים, יכולים לתקן את ההורים שלנו. אחרת, בהיגיון, אין היגיון שנביא ילדים. אין היגיון שנרצה את כל המטרד הזה. אין היגיון שנרצה את כל העול הזה. אין היגיון שנרצה לקבל אצלנו את כל הדאגות האלה. במיוחד מרבה ילדים. מה ההיגיון היחיד? זה אומר את הגמרא, זה אומר קו הישר. ההיגיון היחיד שההתאבות להביא ילדים, שהילדים יהיו תיקונם של ההורים. שיתקנו את ההורים. שישלימו את החסר להורים. שיגבירו את המעלה הטובה של ההורים. זה בשביל זה צריכים להביא ילדים. לכן אומר קו הישר על הגמרא בסנהדרין ממתת, אמר יש לקיש, כל המלמד את בן חברות תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשהו. למה? אם לימדתי עכשיו אותך תורה, חס שלום, אתה אחרי שאבא שלך אחרי 120 נפטר, פתאום אתה מגלה מה זה אור התורה, למה יש תורה, מה המשמעות של תורה, איזה אור זה התורה, שהיא היחידה, הדלק היחיד לנשמה. הדבר היחיד שלוקחים איתנו אחרי 120 ובזכותו אפשר לעלות את הנשמות בזכות התורה. אם אני מלמד אותך תורה, כל אחד פה שלמד עכשיו תורה, אני חושב כאילו אני עשיתי אותך. למה? כי בזכותי אתה הולך לכבד את אבא שלך, לעשות נחת לאבא שלך. אז אני נחשב כאילו מעין השליח של אבא שלך. זה אומר קו הישר על הגמרא פה. שאדם יוצא לשיעור תורה כל ערב, שאדם מחזק איזה מישהו. אני קורא לכם שוב, אמר יש לקיש, כל המלמד את בן חברו. מה זה בן חברו? כולם פה חברים שלי. ההורים שלכם, כולנו פה אחים, אנחנו אחים. ושאני מלמד עכשיו פה מישהו, בן של מישהו, תורה, אני מזכה את הבן הזה, לא אותו כמו שמזכה את אבא שלו. אם אני מזכה את אבא שלו, האבא שלו עכשיו בדרגה, אבא שמח בזכות מי? בזכותי אני כמו אבא שלו. בגלל זה יש התאבות להביא ילדים. היום התקשרה אליי נשמה טהורה אחת מהצפון, שבעלה עושה למעני איזה משהו, אני מאוד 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 אוהב אותו, איש מאוד יקר, נחמד, יהודי טוב. ואשתו התקשרה לה היום ואומרת, הרב, זה כבר לא פעם ראשונה שחולמים את אבא. אבא לפני חודשיים, שלוש נפטר. חולמים את אבא, אבל הפעם זה חלום שנכנסתי, התקשר לה, אומר לי, הרב, היא נכנסה לחרדות, לחרדות. דודה שלה חלמה, שאבא בא ואומר, שורפים אותי, שורפים אותי, שורפים אותי. ולא פעם, הוא אומר, שורפים אותי כבר כל כמה פעמים שורפים אותי. בא פה, שורפים אותי. יש לנו גמרא. הגמרא בתענית. הגמרא גם בברכות, הגמרא, יש כמה גמרות שאתה בח שם הולד שם, מביאה הגמרא, מינו, מביאה הגמרא דברים בתוקים על חלומות, כמה החלום בא להעיר את האדם, כמה החלום בא להעיר לבן אדם איפה הוא טועה. אז הסברתי למה אתה תקשיבי, החלום הזה לא מבשר טוב, אני לא יכול לשקר לך, תראו,
שמעון אהוב צדיק שלי, אני אגיד לך משהו. הכי קל להיות מהרבנים האלה, הרב חן אהוב שלי. הכי קל להיות מהרבנים שאומרים, קח ספר תהילים, תקרא חלומות שווא ידברו. זה הכי קל להגיד. קודם כל חלומות שווא ידברו. גם הגמרא אומרת, לפי הפירוש, ככה החלום. לא לפי החלום, כך מה שיהיה, אלא לפי מי שפירש לך, כך יהיה. הבאתי את זה בארוכות בשיעור על חלומות, לא פעם ולא פעמיים. אבל חלומות יש להם מסר. חלומות יש להם מסר. אם אתה נופל על נפילה, אתה חולם על נפילה בחלום. סימן שאדם צריך לשקול מעשיו שוב. צריך להרהר בתשובה. אם אדם חולם על עלייה, סימן, יש לכל דבר, יש פירוש בחלום. לא סתם באים חלומות. הרי חלום, זה לא, זה דמיון, אבל זה איזה דמיון שהוא כביכול גם, יש בו מציאות. הייתי באור עקיבא. שיעור על חלומות. האמא עמדה למעלה ואמרה לי, 3 ימים לפני שהבן שלי מת, הוא חלם את המוות שלו. איך הוא עולה, איך הוא עובד ואיך הוא נופל. אחרי 3 ימים, הוא עלה, עמד, נפל בדיוק כמו שהוא סיפר לי על החלום. ככה הלך הילד. הוא חלם את המוות שלו. בדיוק הוא תיאר לי אותו שהוא היה חי. אמרתי לו, שטויות, זה חלום. עכשיו, שיש חלום כזה, אז אמרתי לה, תקשיבי, נשמה טהורה. חלום שבא נפטר ומבשר שהוא נשרף, זה לא חלום טוב. זה חלום שהוא לא נמצא במקום טוב. ואז עשיתי להסביר לה, תפרידי בין השכל לרגש. אני מבין שזה אבא שלך, שאבא שלך נשמה טובה ואת אוהבת אותו. אבל זה כמו אדם עכשיו ייסע באוטו על 200. עוצר אותו השוטר והוא בוכה לו, אומר לו, אני בחור טוב. יש לי ילדים, אומר לו, נסעת על 200. בסדר, ברגש אני מרחם עליך, אבל אני אשחוק, אני צריך לתת לך דוח. יש עבירות שאנחנו עושים שיש עליהם דוחות, יש חוקים, יש עבירות שאנחנו עושים שיש עליהם תשלומים. נכון, אתה יכול להיות הבן אדם הכי טוב בעולם, אבל יש עבירות שהן קשות. אבל מה, אז היא ככה אמרתי לה, אמרתי לה, תקשיבי צדיקה, אני לא מהאלה שהיא לך, פתחי ספר תהילים, תקראי ונגמר הסיפור. לא, אני לא רוצה לשקר לך. הכי קל לי בעולם להגיד לך, תביא איזה סכום של כסף, נעשה פדיון. תביא איזה סכום של כסף, מחול, אני, תדעו לכם, הכי קל בעולם לצאת טוב עם כולם. הכי קשה לצאת קשה. אבל זה גם הכי משתלם למי שאתה עומד מולו. למה? שאם מתקשרת אליי, מה היא רוצה? היא רוצה פתרון. אם אני אתן לה פתרון שטוב לה לאוזן, זה לא יהיה טוב לאבא שלה. אני, איך אמרתי לעצמי פעם אחת שיצאתי ככה לשיעור תורה אחרי, בשנה הראשונה? אמרתי, אם אני אצא לשיעור תורה, ולא זיכיתי לפתור למישהו את הבעיה שלו, אז למה יצאתי? להשאיר אותו בבעיה שהוא נמצא בה לפני שהוא בא אליי? אם היא התקשרה אליי, זאת אומרת, החלום הזה מבשר משהו. אם אני אשאיר את החלום הזה ככה, קריא ספר תהילים, קריא פרק תהילים נגמר. תתני צדקה. צדקה תמיד זה טוב. תני צדקה נגמר. אני אפתור את הבעיה שיש לה עם אבא שלה, או את הבעיה שיש לאבא שלה לפי החלום שמה זה מבשר. אז אני יכול לצאת טוב, גם להרוויח מזה כסף, להגיד לה מה שטוב לה באוזן. היא תעשה מה שאני אגיד לה, כי היא מאמינה בזה, זה מטריד אותה. אני אוריד את המטרד, אני אעשה לה נפש בריאה. היא שילמה, אני הרווחת, כולם הרוויחו, השתבח שם הולד. אתם יודעים מי הפסיד? האבא שזכה לבוא בחלום. האבא שקיבל מהקדוש ברוך הוא היתר לבוא, להטיב לעצמו בזכות זכויות שיש לו. אז היא אמרה, אבל יש לי אח פתח כולל, אח שלי עושה הרבה מצוות, אח שלי מאז שאבא נפטר, אח שלי עושה מלא מלא תורה. אמרתי, ומי אמר לך שצריך להיות הנפטר זכות לבוא בחלום, שהוא יבשר כמה רע לא טוב לו? מישהו, יש פה אנשים, נקברו להם הורים. יודעים כמה אנשים לא ראו את ההורים שלהם בחלום אף פעם? אז אתה עושה איזה מצווה גדולה למען ההורה. ההורה עצמו שנפטר עשה מצווה גדולה בחייו. לבוא בחלום לבשר סימן שרע לי, זה זכות. בעקבות מה שעשית בחייך, או מה שהילדים שלך עושים אחרי מותך, זה זכות. אדם עכשיו לא יודע שהוא חולה. נפטר בבוקר, נפטר. בני, נפל, נפטר. מה אומרים? מה, היה חולה? לא ידענו. אם היינו יודעים, היינו מטפלים. זאת אומרת, אם אתה בא לרופא והרופא אומר לך, תראה, יש פה סימנים לא טובים שיש משהו לא בסדר. זה זכות. זה זכות לדעת. כי אתה יכול לטפל. אם האבא הגיע בחלום להגיד, שורפים אותי פעם ואחר פעם, אחר פעם, שורפים אותי. סימן שהוא בא להטריע. זה זכות, למה? כי הוא בא להעיר לנו שאפשר להציל אותי. אפשר להוציא אותי מהאש הזו. זה זכות. בן הוא עשה דברים טובים בחייו, בן הילדים שלו עכשיו, 2-3 אחרי מותו, מזכים אותו. אז נהיה לו זכות. ברוך השם זה זכות. אז למה הוא בא? להעיר את הילדים. להעיר לילדים את הנקודה, תוטיבו איתי. עכשיו, על מה החלום כזה בא? לפעמים זה בא, לא לפעמים. יש 7 סיבות לזה. אני לא רוצה להיכנס עכשיו לקבלה ודברים כאלה.
אבל חלום שאדם בא בחלום ואומר ששורפים אותו, אני לא אומר שזה אבא שלה, חס ושלום. אני רק אומר בכלל איש, שידעו פה אנשים, חלום כזה מגיע בגלל שהנפטר או היה מחלל שבת, או עבר על נידות, מה שקשור לבינו לבינה, או חס ושלום היה מחטיא את הרבים, זאת אומרת, חס ושלום היה מרקיד אנשים במעורב, או חס ושלום היה גורם לנגיעות של עם ישראל, שעברו על הקדושה, כל עם ישראל זה קדושה, הקדושים תהיו כקדוש אני, עברו על הקדושה, חס ושלום, עכשיו אדם יש לו איזה אולם אירועים, שבאולם אירועים שלו אנשים רוקדים ביחד, נוגעים ביחד, עושים סמים ביחד, גבר נוגע באישה נשואה, כל האיסורים הקשים האלה במקום שלך, זה עליך, זה, אתה שרפת את התורה, כשם ששרף את תורת השם ואת עיקריה של התורה, כך יראו, שרוף מגיע, כך מגיע שרוף, אני שרפתי פה למטה, עכשיו שורפים אותי למעלה. אז אמרתי לה, אל תרבבי רגש, אבא שלך היה זהב, אבא טוב, מסכנה, היא בכתה, כאב לי הלב עליה, אני לא חס שלום, אני לא בא לפה עכשיו לדון ולשפוט אנשים, חס שלום, אני בא לעזור, רוצה לעזור, לך לעזור לה. אז אמרתי לה, קבלו לעצמכם הילדים, לשמור טהרת המשפחה, קבלו עצמכם שמירת שבת, קבלו עצמכם קדושה וטהרה, כל הדברים שאתם יודעים שאבא היה חסר, תשלימו לו, בשביל זה אנחנו פה הילדים שלו. אני לא רוצה לאחל לכם, לא רוצה לאחל לכם, יש קרוב אליי, שכבר לא בעולם הזה, כבר כמה שנים. יום אחד הייתה לי סיטואציה כזו, ואני אחרי סיטואציה הזאת אמרתי לעצמי, רונן, אתה יותר לא עושה את זה. היה איזה מישהו קרוב אליי, שהוא היה, הוא אבא לילדים היה, מבוגר, בן 70. הוא כל החיים הירח בבית, קובי, כל החיים הכנסת אורחים, בני, כל החיים. דסטין, כל החיים הכנסת אורחים. הוא היה מתעסק בריביות. פריטת דולרים בשוק בחדרה, הלוואות בריבית, הוא היה מתעסק בזה. והיה לו מלא כסף, בתים בנתניה, בתים בחדרה, בתים בעולה, היה לו מלא כסף. הוא בסוף חייו נשאר לבד, לא חברים, לא כלום, כסף לתרופות לא היה לו, קובי, השם ידיד, כסף לתרופות לא היה לו. הבן שלו הגדול עזר לו, אני עד לזה, הבת שלו עזרה לו, כולם עזרו לו. אבל אני לא אשכח את המשפט שהוא אמר לי, וזה משפט שכתוב במשנה. הוא אומר, אני לא מאחל לאף אחד, איך הוא אמר את זה? יעני כמון ג'ווה, אני לא מאחל לאף אחד שיזדקק לילדים שלו שהוא חי. הוא אומר, אם יש משהו שאני קשה לי איתו ואני מתבייש בו, זה שאני צריך לקשר לבן שלי להגיד לו, אני צריך 1,000 שקל לסוף שבוע. אני אחזיר לך, רק אני אין לי. או ש400 שקל חסר לי לתרופות. אתה יודע, זה בושה בני, שאבא מרגיש שהוא צריך לבקש טובה מהילד. זה אלה שכל החיים נתתי לו, גידלתי אותו. כל החיים, יש התאהבות לאבא לתת לילד. למה? למה? זה מקו הישר. רבי צביש, הוא אומר, למה? כי יום אחד הוא רוצה שהוא יחזיר לו את זה בחזרה, לא פה בחיים האלה. אחרי שאני נפטר, אני רגיש לקובי. אני אוהב את קובי, והרבה זמן לא דיברתי איתו. בדרך כלל אני מדבר איתו הרבה, הרבה זמן לא יצא לדבר איתו. הוא בלחץ של עבודה, אני בלחץ של השיעורים. אבל האהבה שלנו זה אהבת נפש גדולה מאוד. וכל השיחות שלי עם קובי, אני יכול להגיד לכם שבממוצע מתוך 10 שיחות, 9 שיחות, אנחנו מדברים הרבה על אמא שלו. קובי איבד אמא לפני שנים, וכל הזמן השיחות על אמא שלו, על אמא שלו, כל מה שאני עושה זה למען אמא שלי, מה שאני יכול למען אמא שלי, רבנו, הכל למען אמא שלי. זה בעצם הייתה ההתאבות של אמא שלו, בלי שאמא שלו ידע את זה. להביא אחד כמו קובי, שאחרי שאני אפטר, מה שאני חסרה בו, הוא ישלים לי. ומה שאני טובה בו, הוא יגדיל לי את זה. זה ההתאבות של אבא ואמא בעולם. לכן שאני ככה אמרתי לה, אתם הילדים, המטרה שלכם, אתם יכולים יכולים לבוא, אבא יהיה עם חיוך. יום אחד תראו את אבא עם חיוך. בחלום, תראו את אבא עם חיוך. למה? כי אתם כבר משלימים את החסר. מה המטרה שלנו של אנחנו הילדים, ההורים משלימים לנו את מה שחסר לנו. נכון? עכשיו שהם לא איתנו, אנחנו צריכים להשלים את מה שחסר להם. מה חסר להם? נעליים? לא יעזור. מה חסר להם? בגדים? הם לא צריכים. טיולים לתאילנד? לסלוניקי? הם לא צריכים. להביא להם זמר עכשיו לקבר שיעשה להם חפלה? לא צריך. מה הם צריכים? הם צריכים מצוות תורה, מעשים טובים, חסדים. הם צריכים את המצוות. למה? מה זה מצוות? שנאמר,
כל מצוותיך אקיימנה. מה זה המצוות? אם אבא שלי היה חסר במשהו, אני אקיים. אתם יודעים, יש מדרש. המדרש אומר שהיה אחד שהיה לו, הוא היה רוצח. היה רוצח. מה זה רוצח? רוצח אנשים. לוקח סכין, דוקר אנשים. ויום אחד, אותו רוצח, נולדו לו ילדים. נולד לו ילד. ובכל מקום אשר היה הולך, היו אומרים, בן הרוצח הוא. זה הבן של הרוצח. אומרת הגמרא, כך היה גודל כל ימי חייו, כך אומר המדרש. בן הרוצח הוא. ככה קראו פעם גם לאברהם אבינו, בן הנידה. כי אמא שלו, המטלה בת קרנבו, הייתה בנידה שתרח באה עליה. כן, ככה מכנים לצערי הרבה אנשים שבאו, לא מתארה, בני נידה. כן, זה גם סוגיה ארוכה מאוד אצלנו, אבל לא רוצה להיכנס לזה. וככה חינו אותו קובי, בן הרוצח הוא. הנה הוא בן הרוצח. הנה פלוני, בן הרוצח. לא קראו לו בשם. לא קראו בשמו. אומר המדרש, לא בשמו קראו, אלא בן הרוצח הוא היה שמו. ככה קראו לו, בן הרוצח. גדל, הילד הגיע לאיזה גיל? גדל. אומר את הגמרא, אומר המדרש, בא עם אחד לרב, מי נותן פתרונות בחיים האלה? מי יש לו חוכמת חיים? יש אחד חכם בלבנות כביש, יש אחד חכם בלבנות מכונה, יש אחד חכם בגלל שהוא עבר כל כך הרבה מניסיון, ויש אחד חכם שהוא רואה קדימה. זה נקרא ניסיון חיים, זה תורה. אומרת הגמרא, בא לרב. תמיד בסוף באים לרב. בא לרב, אמר לו רבנו, אין חיי, אין לי חיים. אני מתענה מכאבים. אמר לו, למה בן שלי צדיק שלי, למה? אמר לו, בכל מקום אשר הולך אני, בן הרוצח הוא שמי. כל מקום שאני הולך אומרים, בן הרוצח הוא. נתנו לי שם, כינוי. בן של רוצח. אמר לו, וכי אביך עשה כן? ככה אבא שלך עשה, רצח? אמר לו, עשה כן אבי. אבל אבי זה לא אני, זה לא אבא שלי. מה אני אשם שאבא שלי עשה? מה אני אשם? מה אני אמרתי לאבא שלי להרוג? מה אני אמרתי לאבא שלי לרצוח? מה אני אשם? אמר לו, צדק ואמת עמך בני. אתה צודק, מה אתה אשם? אמר לו, רבי, אמור נא לי, מה עשה? ולא יהיה שם מבין הרוצח הוא. תגיד לי מה לעשות, שיותר לא יקראו לי בן הרוצח. אמר לו, בני, כשם שקנה אביך את שמו על פי מעשיו, כך קנה אתה גם את שמך על פי מעשיך. אבא שלך קנה את השם הזה על פי המעשים שהוא עשה. עכשיו אתה תעשה ההפך מאבא שלך, וכך יקרא שמך. מיד אומר המדרש, יצא והיה מציל נפשות. כל בן אדם שצריך עזרה, מציל אותו. כל בן אדם שהיה זקוק לעזרה, נותן לו עזר. כל בן אדם שהולכים עכשיו לעשות לו רע, היה מציל אותו. היה מגן עליו, היה מרים אותו, היה מושך אותו משאול תחתיות, היה שומע את כל הבוכים, היה הולך משתים לחסרים. אומרת הגמרא, עד שנהיה שמו, מציל נפשות הוא. אומרת הגמרא, לאיך? אומר על פי מעשיך, כך שמך, כך שמך. עד כדי מה? עד כדי שאומרת הגמרא שהיו אומרים, תיקן את שם אביו, שטוב שבא אביו לעולם, שהוציא בעל חסד כמו זה. עד אותו זמן, מה עשו קובי? קיללו אותו, קינו אותו בשם גנאי. אחרי שהוא תיקן ועשה טוב, מה אמרו? תודה לאבא הזה שמזרו יצא כזה, שעושה טוב בעולם. מפה מה אתה לומד, אומר המדרש? שילד יכול לתקן אפילו את הפגם הכי גדול של ההורים. איך? תעשה ההפך מהטעות שהם עשו. הם חטאו, אתה תתקן. הם פשעו, אתה תעשה את הציווי של השם. הם הלכו באיסור, אתה תעשה ביתר. הם הלכו בחס שלום בתומה, אתה תעשה בקדושה. ובכך אפילו לא רק שמך יתוקן, אלא אפילו שם אביך. זה הזכות של להיות כיבוד הורים של ילד לאחר מותם של ההורים. או, יפה, בנימין, חיים שלי, אהוב שלי, אתה נגעת בנקודה יפה, נגעת בנקודה שהיית חייב לגעת בה. כי יש פה אנשים ששומעים את השיעורים שלי, ברוך השם, באדיקות, ברוך השם, ואומרים, רגע, אז אין לי ילדים. אז מה אני עושה? הרשש, לא ילדים. הרבי מלובביץ', לא היו לו ילדים. ועוד גדולים בישראל, לא היו להם ילדים. לכן, דרך אגב, אתה,
הגאונות שלך, בנימין, תמיד היא חלק מהשיעור. לכן אומר ריש לקיש, כל המלמד את בן חברו תורה, מעלה לה בכתוב, כאילו עשהו. מה אומר בהמשך רבי אליעזר רבי אלעזר אומר? כאילו, עשהן לדברי תורה, שנאמר ושמרתם את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם. רבא מה אמר? כאילו עשהו לעצמו, שנאמר ועשיתם אותם. אל תקריא אותם, אלא אתם. שבן אדם מלמד תורה, כל מי שהוא למד תורה זה הבן שלו. הרבי מלובביץ' שלך אמר, כולכם בניי. מי שמתעסק בזיכוי הרבים, מי שמלמד אנשים להיות בני תורה, ללכת בדרך הישר, להיות נאמנים למי שאמר והיה עולם, הוא בעצם בזה שהחזיר אותך בתשובה, בזה שגרם לך לקיים הלכה, בזה שגרם לך להיות ישר והגון, גרם לך לראות יהודי, נשמה טובה כמו שאתה. בזה הוא בעצם כאילו עשה אותך, הביא אותך לעולם, הוא כאילו אביך. כל אחד ואחד בנימין אהוב שלי, שאתה מחזק. כל אחד ואחד שאתה מקרב אהוב שלי. אפילו בסרטון שלנו המאוד ידוע ביוטיוב. כל אחד ואחד שהתחזק מהסרטון, בזכותך. כל אחד ואחד זה כאילו הבן שלך. עד היום פונים אליי, ראיתי אותך אצל הרב הזה, ראיתי אותך אצל הרב הזה. איזה מתוק אתה. איך אני אוהב אותך, אהבה גדולה. השם יזכה אותך לילדים, עוד השנה. השם יזכה אותך ואת אשתך לפרי בטן וזרע של קיימא. שתזכו לידיים מלאות בילדים, אמן. זה כיף. איזה כיף זה. בנימין צדיק, בנימין. רבי בנימין צדיק. קהל קדוש, לכן אני אומר, לוד האהובים שלי. כמה צריך להבין, אנחנו פה לתקן את ההורים שלנו. אנחנו פה להחזיר להם כהכרת הטוב. אי אפשר להחזיר להם את מה שעשו למעננו בני, אי אפשר. אי אפשר אהוב שלי. אבל אפשר להטיב איתם בזה שנחיה נכון. נחיה תורה, נחיה מצוות, נחיה עם מעשים טובים. אומרת הגמרא, שלושה מרוויחים מצינו במי שחוזר בתשובה. מטיב עם קונו, אתה מטיב עם השם, מטיב עם קרוביו, שבפנים זה הילדים וההורים, וכל מי שקרוב אליך חברים, ומטיב עם, מטיב עמו, עם עצמו. אתה עושה טוב לעצמך. אתה לא מתלכלך, אתה לא מסתבך. אתה לא חס ושלום, אתה הולך בדרך הישר. איך אומרת הגמרא? מניח אני כל אומנות שבעולם, ואיני מניח מבני ללמוד תורה. למה? אומר, כל האומנויות, יש להם פנסיה. שחקן כדורגל בגיל 34-5, אם זה רונלדו, משתלם לו, בגיל 40 תולה נעליים. שחקן כדורסל בגיל 40 וקצת, שרף, תלה, כפפות, אני יודע מה הוא תלה שם. נהג פורמולה, מתי שהוא תולה נעליים. אפילו שמעון פרס יום אחד כמעט תלה את עצמו. אבל יש אחד שלעולם לא תולה, אלא כולם תלויים בו. ועם השנים הוא לא יוצא לפנסיה, הוא רק משתבח כמו יין. זה בן תורה. זה אחד שמזכה את ישראל. זה אחד כמו מרן הרב עובדיה. שבגיל 60 הוא היה קטן ליד מה שהוא היה בן 70. ובגיל 70 הוא היה כלום לעומת גיל 80. ובגיל 93 הוא היה הגדול שבגדולים. למה? כי עם השנים כולם נופלים. כולם פורשים. כולם לפנסיה יוצאים. אבל בני תורה עם השנים משתפכים ונהיים הרבה יותר גדולים. התור לרב עובדיה בגיל 90 היה הרבה יותר ארוך ועם הרבה יותר זמן המתנה מגיל 60. אבל למנהל בנק בגיל 50 שלו יש תור ארוך. בגיל 60, בקושי הבן שלו מחכה לו. כמו כשימות. מניח אני כל אומנות שבעולם, ואיני מניח אני מבני ללמוד תורה. אז כשאתם חוזרים בתשובה, אתם לא עושים לי טובה כפרה עליכם. אתם עושים טובה לעצמכם. עושים טובה למי שאמר והיה עולם. קהל קדוש. יש פה בן אדם שכתוב עליו איש מדהים ואהוב, אבא מקסים. אני מאוד רגיש לעניין הזה של אבאות. אני מאוד רגיש לילדים שלי. אני רוצה לספר לכם משהו ככה קטן, לפני שאני מסיים. ברשות הרב, חן וורקו הצדיק והמתוק.
ברשות דסלין, האהוב שלי, שהוא השמש בלוד של כל השיעורי תורה פה שהוא מארגן תמיד, האהוב שלי. מי מזמין הערב הזה? מי הזמין את הערב הזה דרך אגב, דסלין? מי זה? איפה הוא הצדיק הזה? צדיק שלי. קודם כל רוצה להגיד לך תודה רבה בשם כל הקהל בלוד. מגיע לו, מגיע לו, מגיע לו. אני רוצה להגיד לך בשם כל הקהל בלוד וכל הצופים בבית, שכל התמונה היפה הזאת, כל התמונה המריבה הזאת, שוודאי לי שאילן עכשיו ייתן כמה תמונות יפות מכמה זוויות לדבר היפה הזה, זה כל זה שלך, זה כל זה של האבא או מישהו לא יהיה בשבילך. זה של כל אחד ואחד שתלה פה שלט וארגן. ואני רוצה להגיד לכם, שאני קורא אבא מקסים, איש מדהים ואהוב, היום לא הרבה זכו להיות הורים טובים לצערי. קובי, לצערי היום ההורים השתגעו לגמרי. היום אני לצערי פוגש הרבה נשים שהם שכחו להיות נשים. הם הכל. היא בובה, היא טיקטוקורית, אני יודע איך זה נקרא. היא בלוגרית, היא ולוגרית. היא חרטה ברטה, אבל לא אישה. היום יש הרבה נשים שזכו להיקרא אימא, אבל הן לא אימאות. להיות אימא זה זכות. להיות אבא זה זכות. להיות אבא זה לא רק להביא אותם באותו לילה. להיות אבא זה לא לישון יום ולילה, כדי להביא אותם לנפש בריאה, לחיים שלווים, לשלמות הנפש, לדרך חיים, למוסר וערכים. זה להיות אבא בחיים. אתם יודעים, אני לא יכול להירדם בלי שיחה עם הילדים שלי לפני השינה. לא יכול. אני, ליאור אצלי, זה, אני חושב על היום הזה שהוא בקרוב מתחתן בעזרת השם. אני אומר, מה אני אעשה, מה אני אעשה? אני הגדולה שלי התחתנה, אני חצי לב על הרצפה. עכשיו זה עוד מעט מתחתן, אני לא יודע איפה אני מתחתן, מקווה שאני אחזיק מעמד, למזלי אני לא מחוסן, אבל מקווה שאני אחזיק מעמד, אני יודע. אבל ידו שלי כפר עליו, הוא המציל שלי, הוא דייר כפר עלי היום. אז ליד כל לילה לפני שאני שומע אותו ער, אני אומר לו בוא, בשעות הקטנות, אז הוא בא למיטה שלי, אני אומר לו בוא, שב, תגיד לי, אתה לא תעזב אותי עם הערה, אני אומר לו, לא תעזב אותי עם הערה. למה רבא, מה פתאום, מה, אני לא... סתכל, אני אומר, השתבח שמו לעד. אני אומר, אני זכיתי בילדים האלה. ואני אומר את זה לא מגאווה. אני אומר את זה גם הם זכו. שאני לא אבא בשם אבא, איזה בובה. אני אבא שתמיד אומר לעצמי, אני לא מושלם. הם טוענים שכן, אני טוען שלא. כי אם אני חושב שאני מושלם, אני גמרתי את האבאות בעולם. כי מושלם אין לו מה להתקדם ולהמשיך. מושלם אין לו מה להשתפר. כשאתה יודע שאתה לא מושלם, אתה יכול להיות מושלם יום אחד. אבל כשאתה חושב שאתה מושלם, אתה הכי חסר בעולם. כשאני מסתכל פה, אני אומר, אבא מקסים, מי שאהוב. אני רוצה להגיד לכם משהו. אחרי השיעור הזה, שלשיעור הזה יהיה תכלית. אם היה לכם סבא טוב, סבתא טובה. אם היה לכם אבא טוב, אמא טובה. ואתם יודעים שהם היו חסרים באיזושהי מצווה. תשלימו להם אותה. איך? או שתקיימו אותה, או שתביאו רב שילמד אחרים אותה, או שתלמדו אתם אחרים את אותה מצווה שבהם היו חסרים אהובכם. כי רק ככה תשלימו להם את מה שבאמת חסר להם. רק ככה תצדיקו את מצוות פרו ורבו בעולם. שבשבילה מתאבים ההורים להביא אותנו לעולם. כי אחרת, מה שווים אנחנו? מסיים הרב פה ואומר, כפויי טובה שבהם, שאינם משלימים להוריהם, את אשר היו חסרים בחייהם. איזה כפיות טובה. הרי סבא שלך השתים לך מה שהיה חסר לך. היום הבת שלי הייתה בשילב. סתם, לראות, בעזרת השם עוד חודשיים, שלושה צריכה ללדת. אמן על כולכם נכדים בעזרת השם. קובי חיים שלי ואני
אמא שלי הייתה איתה, דברים. בלחץ, בנימין, לך מותר הכל כפיים. לא בלחץ, לא החיים שלי, על מה מכילה? אם זה היה מישהו אחר הייתי נכנס בו, בנימין. לא, לא, אני צורי. בנימין, אני אוהב אותך, אבא גדולה, הכל בסדר, נשמה, תאורה שלו. אולי זה האישה, בנימין. האישה. האישה? אין, דואגת לך לשחרר יפה כמוך בחוץ, זה לא פשוט, בנימין. בטח היא אומרת, בנימין שלי, איפה? צלם מה שאתה בשיעור, בנימין, תרגיע אותה. איזה אישו. אימא לבאבא, לאיזה בן אדם. הוא מכיר את אחי, פריים. כן, איזה אישו, בנימין זה. אז אני, אימא שלי זה, על השם של אימא שלי, קראתי לבת שלי הבכורה. אז היא הייתה עם אימא שלי יום הבוקר בשילב. היא באה, אם היא גרה בירושלים, אז היא באה ככה סתם לראות דברים. יש לי גיסה עובדת בשילב. אז היא הלכה לראות, אז יש היום משתבח שפעם אימא שלי שברה 4 עגלות עליי כדי לנדוד אותי שאני ארדם. תמיד היא מזכירה לי, מורית, אתה חייב לי 4 עגלות. זה משתבח שמועד. אז היום יש כזה עגלה מתנדנדת לבד. שלחה לי סרטון, הייתי בהלם. תראה, ההורים כבר צריכים פחות להתאמץ. הנה אפשר להביא ילדים, פחות להתאמץ, משתבח שמועד, אין המשוגעים. עגלה ככה עושה. לבד, על בטריה, אני יודע, על מה לחשמל. שתבח שמו לאט, בקיצור. אמא שלי ישר, מה החיים שלי, מה החיים שלי, מה חסר לך, אני זה, מה חסר לך. אמא שלי, שתהיה בריאה. ההורים שלי, חוץ מזה שהם הורים מדהימים, הם סבא וסבתא מושלמים ביותר. חלום אני מאחל לכל אחד פה, אני מאחל לעצמי, להיות סבא, ולאשתי להיות סבתא, כמו ההורים שלי. אמן, אמן. אמן, איזה אנשים, איזה סבא וסבתא הם, בטירוף. משהו, תמיד חשבתי שהסבתא שלי וסבא שלי הכי טובים. אני מגלה שהסבא וסבתא שההורים שלי, לילדים שלי, לא רואים בעיניים אף סבא וסבתא, אבל הם משתבח שהם הולד. ואני אומר, תראה, הילדה הזאת, היא בת 20 עוד מעט, כן? 19 לפני חודשיים הייתה. אחרי 120 של אמא שלי, בעזרת השם, כמה אמא שלי אשתי מנה את מה שחסר לה? הילדה הזאת, הכרת הטוב הכי גדולה שלה זה לעשות ולהשלים את החסר למען סבתא שלה. כל דבר. סבתא שלי, בידיעה, היית חסרה בזה, אני עושה את זה למען סבתא. לעילוי נשמת סבתא. זה הכרת הטוב הכי גדולה. כי אחרת, למה הם עושים למעננו? למה הם חיים למעננו? למה הם הביאו אותנו? כדי שאנחנו נשלים להם את החיסרון שלהם אחרי שהם כבר לא בינינו ואיתנו. חס ושלום. אתמול בלילה התקשר ליקיר המתור כהן. אומר רבנו, קח כל סכום שאתה רוצה בעולם. אני רוצה להתחיל כל השנה של אבא שלי, לזכות את אבא שלי בכל מה שאבא שלי היה חסר. אבא שלי היה אדם זהב, אדם טוב, נשמה טובה. אבל הוא היה חסר קצת. בוא נתחיל בשיעור ראשון. מה? תעשה שיעור על תפילין. איפה שאתה רוצה בארץ. קבע עיר, קח סכום, תעשה. אמרתי לו שיעור על תפילין, כן. הוא אומר, כל אחד שיקבל שם על עצמו תפילין, זה יעזור לאבא שלי, אמרתי לו, מה זה יעזור? קו הישר מפורש, גמרא מפורשת. זוהר הקדוש. אבא שלך לא הניח תפילין. חייב וזה בשמיים. עשינו שיעור לעילוי נשמתו על מצוות התפילין, או כל מצווה. ואחרי השיעור אדם לקח עצמו תפילין, בזכות השיעור שהכנו למען אבא שלך, התפילין אלה כאילו אבא שלך עכשיו מניח, הניח פה למטה. לקחו 4, כתוב, במותו, איך כתוב? יותר מי שבחייו. אחד המפרשים אומר על הגמרא בקידושין, שאתה מזכה את ההורים, אתה יכול להשיג להם הישג שמה שהוא בחייו לא השיג, או שהיה משיג, אתה במותו משיג לו הרבה יותר בגלל הפעולות שלך. מה הפעולות שלך? לזכות את ישראל. סבא לא שמר שבת, אבא לא שמר שבת. תעשו תורה על שמירת שבת, תעשו שיעור תורה על שמירת שבת. לקחתם אתם שבת למען אבא? זה כאילו עכשיו הוא שומר. זיכיתם אנשים למען אבא, כאילו אבא שומר 100 שבתות. למה? זה מעלת זיכוי הרבים. בשביל זה הורים מתאבים להביא ילדים. בשביל זה אבא אומר, אני אשקיע הכל בילד. אני אתן לו הכל, רק דבר אחד שלא ישכח ממני. שלא ישכח ממני בסוף. כי בחיים לבקש עזרה מילד, זה בושה. זה לא נעים. זה למות. אני צריך את העזרה של הבן שלי, לא רוצה. אל תשליחני לעת זקנה. ככלות כוחי, אומר דוד המלך, אל תעזבני, אני לא רוצה להיות תלוי בבני אדם.
אני לא רוצה שמחר יטפלו מי ועשו לי טובה שמחניפים לי טיטולים, לא רוצה. אל תשליחני ליד זקנה, ככלות כוחי, אם עדיין יש לי כוח, אם עדיין אתה משאיר אותי, אל תעזבני, כי אם אתה עוזב אותי, קח אותי. לא רוצה אותה לי באף אחד. רוצה אותה לי רק בך, אבא. לא רוצה אותה לי בבני אדם. שיעשו לי טובות, שירחמו עליי, לא רוצה. דבר אחד אני כן רוצה, אחרי שאני אפטר, ששם כך יתחיל להשתבח של מולד. לכן יש לכם סבא, סבתא, אבא, אמא, שעדנו לכם, השלימו לכם, דאגו לכם. אתם יודעים, סבתא שלי הייתה חסרה באיזה מידה, לא יודע, בא לי בחור מתוק, אחד יגיד חצוף, הוא לא חצוף, הוא אמיתי, אמר לי, סבתא שלי לכלכה על חצי כדור. אבל אני רוצה בשושו שיעור לעינוי נשמתה, על לשון הרע. עשינו שיעור, זה עלית בשנת 2021, לפני שנתיים למניין הגויים. בזמן הקורונה, רק יצאנו מהסגרים, עשיתי שיעור תורה לשון הרע, למען עילוי נשמת סבתא שלו. אחרי 4 חודשים היא באה לה ועם פה פתוח, חיוך, אמרה לו, תודה, היה לה מים בפה. מה זה מים? מים זה תורה. תורת חסד, הלשונה. מה אתה חושב? איך אמרים בחוץ? אין גלות. למה אצל השם יש גלות? את לא יכולה לזכות מישהו? תביאי רבנית שתזכה את האחרות. את לא יכולה לזכות, תביא רב שיזכה את האחרים במה שאבא, אמא, סבא, סבתא, אפילו חבר, מישהו קרוב שהיה לך, אהוב, שאתה, כמה אנחנו, כל הארגון שלנו, לא יודע אם אתה יודע, כל הארגון שלנו, כל הארגון, כתבנו אותו בכל הלשע, הכל, לעילוי נשמת אברהם בננו. כל מה שאנחנו עושים זה לא נשמת אותם. לא שהוא חסר משהו, עושים. למה? הוא היה חבר שלנו. אני יודע מה הוא היה חסר אצל השם. כל שיעור ושיעור, גם לנשמת העולם, אנחנו חברים, דואגים אחד לשני. מה, דאגה רק בפנים? היה איש חסד חבל על זה. אין כמו אברהם ביניהם. אין דברים כאלה, אני ביניהם. איך קוראים לך? מנשה. אני הייתי אצלו בבית. שבועיים, שבוע וחצי לפני. לא כזה. נכנסתי אליו לחדר, הוא דימם. דימם, היד הזה דימם. הוא מהבושה, מהכבוד אליי, חיסה את הכל. הוא קם אליי, אמרתי לו, אל תקום, אני לא אקום, אין דבר כזה, הוא קם. אמרתי לו, אבי, אברהם, אל תקום, חיים. הוא קם, אמר, קם, אמרתי לו, בא לקום, אמרתי לו, אל תקום, מה זה? היה לו על החזה, הוא שם מתמעטפה. אמר לי, חברוני, גם אני אעמוד. יש דבר אחד שלא השטן ולא אף אחד ייקח ממני. זה את המעטפות האלה. זה אף אחד לא ייקח ממני. קובי. זה אתה, אמרתי לו, אברהם, לא, מה פתאום? אומר לי, זה לא רק זה, גם לך אישית. אמרתי לו, מה פתאום לך? נראה לך? בזכות זה אני יודע שאני אחיה עוד יומיים. כולם אומרים שאני צריך למות. אני אחיה עוד יומיים, אני יודע את זה. אחרי המקרה הזה, שבועיים, שלוש שרד. לא האמנו שזה יקרה. אבל זה קרה. כל מי שאוהב אותו, צריך לעשות למענו. כל מי שנהנה ממנו, צריך לעשות למענו. זה הכרת הטוב שלנו. לכן לא כתוב בתורה החזרת הטוב, אלא הכרת הטוב, תכיר טובה. ההורים שלנו מצחים עכשיו. חבר את המשנה, לא ייקח אדם איתו לבית עולמו, כלום מלבד תורה, מצוות ומעשים טובים. אני מקווה ששמחתם בבואי. ושאתם עצובים בצאתי. יש כאלה שהם באים, אתה עצוב, שהם הולכים את השמח. אני מקווה שאתם שמחים שבאתי. לוד, רגע לפני שאנחנו יוצאים, יש לי משהו פה חשוב להגיד לכם, בסדר אהובים שלי? קודם כל אנחנו נברך שהכל ממנו, כפיו הענב אבא שבע שמיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדורו. יוסף אהוב שלי. קהל קדוש לוד, קודם כל אני רוצה להודות למזמין הערב המתוק. באמת תודה רבה. דבר שני, אחים ואחיות יקרות שלי. כן. אחיך מגיע בעזרת השם חודש הבא. כן? בעזרת השם, אחי מגיע לפה חודש הבא בעזרת השם. כן, אז תנו לו, תנו אחר כך פרטים, שיהיה להם בעזרת השם. כן, סגור. קהל קדוש. תכף אני אברך גם את השם הזה שנתנו לי עכשיו. מי שרוצה להזמין שיעור תורה על העיר לוד, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעיר לוד, או לכל מקום בבית, בכל עיר, בכל בית כנסת, בכל מקום בעולם שהוא רוצה שנגיע לשם, אני אתן לכם מספר טלפון,
אפשר להזמין שיעור תורה בכל נושא שאתם תבחרו מראש. אנשים חושבים שלהכין שיעור תורה זה בחמש דקות המכין. להכין שיעור תורה זה בין יומיים לשלושה ימים. לשבת עליו, לקרוא את עצמך, להוציא הכל מהכל כדי לא רק לבוא לדרוש, גם לעניין את הקהל. להביא מה שידבר לקהל, זה לא פשוט. אני אומר לאנשים, בואו תלמדו איתי שעתיים. אתה תרצה לחזור לעבוד בקונגו 10 שעות. בואו תראה. הרב חן, אני טועה? אהוב שלי. שעתיים לפצח, להוציא מכאן משהו, משם משהו, להביא פה, לחדש פה, לעניין פה, להתפלל על זה שיהיה סידת ישמעיה, שזה ייכנס את הלב של האנשים מהלב. הדרך, אנשים חושבים זה קל. קונגו 10 שעות יותר קל משעתיים ללמוד. ועוד להכין ולערוך את זה נכון. וכמה סיעת ישמעיה צריך. אז מי שרוצה יכול לתאם מראש גם את הנושא של השיעור עם רבי אברהם אצלנו, בעזרת השם, אם זה חוג בית, אם זה ערב מצולם, לא מצולם, אם לייב, בשידור ישיר, הכל מהכל בכל במספר 052-977-1033. אני אחזור, 052-977-1033, והנה אני אומר פה מול המצלמות, אני לא חוזר בי, אני עומד על המילה שלי, כל מה שיחסר למי שיחסר, אני משלים לו, אני דואג להשלים לו. אצלנו, נכון, יש הרבה הוצאות, צלמים, אורחים, לייבים, רכבים, דלקים, מזכירה, גרפיקאית, עשרות אלפים בחודש הוצאות. אנחנו לא מבקשים אף פעם אגורה מאף אחד. היחידים שעוזרים לארגון הזה להתקיים זה מזמיני השיעורים. ואם חסר למזמין, אני אומר לכם פה, בול המצלמה, אני אדאג להשלים לו. כסף זה לא תנאי לשיעור. זה רק אמצעי לשרת את המטרה כדי להגיע ולשלם לדלק, לתחנת דלק, לביטוח, לצלם, לשכר, לכל דבר ודבר, כדי שאנשים יעבדו, בכבוד יפרנסו את הבית. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה, יתקשר, יברר פרטים. הנה שוב אומר, מה חסר? נשלים. לעולם לא היה ולא יהיה תנאי לקיום התורה. בסדר, אהובים שלי? זה דבר ראשון. דבר שני, יש לי שיעור ברמלה בקרוב, וגם בלוד. נראה לי בעוד איזה כמה שבועות או חודשים, אני לא בקיא ביומן. שבוע הבא ביום חמישי בלוד. כן? יש לכם פרטים? אז הנה, מי שרוצה לדעת בכל עיר שהוא גר בה, פרטים מתי יש שיעור בעיר שלו, יכול לקבל יום לפני את הפלקט, או בבקשה פרטית, שלחו לי לוס שיעורים, או מתי הרב יהיה בעיר כזו וכזו. כל מה שקשור לעדכונים, אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון, תשמרו אותו בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי לעדכונים, יצרפו אתכם גם לקבוצות, אם תרצו, גם לעדכונים פרטיים של העיר שבו אתם גרים. ככה תהיו תמיד מעודכנים, בין פעם בי שאני מגיע לעיר שלכם, או בקבוע, או כל עדכון שתרצו להיות מעודכנים, הכל לפי הרצון שלכם. המספר לעדכונים, בשביל להיות מעודכן, אני אתן לכם אותו עכשיו, שמרו בזיכרון של המכשיר, ושלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר יצרפו אתכם. המספר הוא 050-63-222-63. אני אחזור למספר לעדכונים. להיות מעודכן תמיד. ככה תדעו מתי יש שיעור. יום לפני, באותו יום, בכלל. 050-63-222-63. זה הדבר השני. דבר שלישי ואחרון. קהל קדוש, לוד, יש בחור אצלנו בארגון שמתחתן בעזרת השם בעוד כמה חודשים. היום החתן שלי דיבר איתי עליו עם דמעות היה. אני לא יכול לתת לכם פרטים עליו, כמובן חס שלום לעולם לא אבייש אותו. במצב כזה שחליפה לחתונה אין לו. כשאני שומע דברים כאלה קשה לי, אני מודה, יש דברים שאני לוקח אותם קשה. הוא עושה את החתונה הזאת ממש לבד. ממש בהתאמצות, כי להורים אין. ואני אמרתי לחתן שלי, בוא נקבל על עצמנו שכמה שאפשר לאסוף למענו נאסוף. כל מה שנאסוף, ניתן לחתן ליום חתונתו. ויש לי כבר שיעור בבאר שבע שנקרא חתן וכלה. מה המצווה של המשמח חתן וכלה? קהל קדוש ושוקר אותי, אני אף פעם לא מבקש עזרה.
ואם אני מבקש, זה מהקרובים שלי שאני מרגיש קרוב אליהם לבקש מהם, שאני צריך. יש פה ספר שאני מוכר אותו ב-59 שקלים. היום אני לא אמכור אותו, כמו שאני לא מוכר אותו לאחרונה. היום אני אתן אותו לכל אחד שיכול לקחת את הספר, ותמורתו ייתן מינימום 50 שקלים. מי שיכול יותר, תבוא עליו הברכה. וזה יהיה עזרה לחתן, לחתונה שלו. אז גם תקבלו ספר ששווה יותר מ-50, וגם תיתנו עזרה לחתן וקלה לשמח חתן בעזרת השם בישראל. רבי בנימין, תודה אהוב שלי. אז יש פה ספר בעזרת השם שיוסף מבשה, בוא, תשרת את הקהל, תן להם ספרים, ובעזרת השם, מי שרוצה לשמח את החתן הזה, יש פה ספר, ייקח ספר על האמא והבן עם הסיפור עם האמא בלי עין, ספר להורים וילדים. וישמח גם את עצמו וגם את ההורים, גם את הילדים בספר מוסר מדהים, וגם בעזרת השם ליוסף. תנו ליוסף, הוא ייתן לכם גם ספר. ותזכו לחסד הגדול שאתם עושים לשמח חתן וכלה. קהל קדוש, חבר'ה, מי שנותן לי, תנו ליוסף, וקחו ספר בבקשה. לא חיים שלי, קח ספר, קח ספר, קח אהוב שלי. ספר שחשוב לי שיהיה, זה ספר שווה יותר מכל סכום בעולם, זה ספר לכל החיים, ספר שלא נשארה עין יבשה מי שקרא אותו. ואני רוצה לתת גם משהו מעצמי, מתנה מארגון למי שעוזר לחתן הזה, באמת מהלב. יכולתי להגיד לכם, קחו מי שיכול ללכת, לא. אני רוצה שגם יהיה תמורה בעד האגרה. אבל אני רוצה שכך בני מתנה. בסדר, אהוב שלי, שמח אותי. כך בני מתנה. שמח אותי, בסדר? קהל קדוש לוד, כל השיעור הזה מוקדש גם לרפואה שלמה של הצדקת ירדנה אסתר בת תמר מזל, רפואת הנפש והגוף, שהבדיקות יהיו תקינות, אמן ואמן. ושגבריאל בן פנינה יזכה לחזור לביתו מהר, במהרה, שלם, בריא ומאושר, שמח, ושכל אשר נעשה בחיינו למען קרובנו, אהובנו, נעשה כל ימי חיינו מעתה ועד עולם, אמן ואמן. לוד, הנעמתם לי את הערב, מה אהוב שלי? אחרי יש פה עכשיו תפילת ערבית, אהובים שלי. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אני מודה לכם שהייתם, נשארתם, שמעתם, וגם תיישמו. ותודה לאלה ששותפים בעזרה לחתן. עליכם תבוא הברכה, שלעולם לא תזדקקו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.